יודעים שאתה מתאים אותי עד כאן. לא משנה, את בסדר, אני בעדך. בסדר, יפה, נכון. אני שונא חצי מהעולם. אני חצי מהעולם אני אוהב אותו בלי תנאים, ואת החצי השני אני שונא בלי תנאים. כאילו, למה אתה שונא אותו? בלי תנאים. בא לי לשנוא אותו, כאן אני שונא אותו. כי אם אני אתחיל לחפש סיבות למה אני שונא אותו, אני לא אוכל לשנוא אותו בכלל. אז אני אומר, תראה, אי אפשר. בסוף אני לא אשנא אף אחד, צריך גם לשנוא מישהו, נכון? אבל אין לך בלי תנאים. כן, אם אתה תגיד, אני צריך סיבה למה לשנוא, אתה לא יכול לשנוא, כי אין שום סיבה מוצדקת למה לשנוא. לכן בסוף חייבים לשנוא מישהו בלי תנאים. בלי סיבה, כאילו, בסוף צריך מישהו שישנאו אותו בלי תנאים. בסופו של דבר, כל מה שאתה עושה, אתה אוהב ושונא בלי תנאים, כי אין באמת סיבה למה אתה אוהב ושונא, זה תמיד בלי תנאים. עכשיו בוא נחזור מה שרציתי להגיד קודם. בסוף התהליך, הכל אמור לבוא מעצמו. עכשיו, לבוא מעצמו, זה יכול לבוא מעצמו רק כשאתה מגיע, רק כשאתה מגיע לאיפוס מוחלט, שזה בעצם שאתה לא יודע שום דבר. זאת אומרת, כל מה שאני מסביר, אל תילחם במציאות, יש גם טוב וגם רע, תחשוב על ההפך של כל דבר. כל זה, זה אולי אפילו יותר גרוע, כאילו אם לא הייתי מסביר את זה, אולי זה אפילו יותר טוב. גם. כי זה חוטא למטרה. כי זה אמור לבוא מתוכך. זה לא אמור לבוא מתוך זה שאתה מבין את ההפך של זה. זה אמור לבוא מתוך מקום שאתה לא מבין בכלל שאתה צריך לחשוב על ההפך של זה. כאילו נגיד שמישהו מכיס אותך, או לא מכיס אותך, כאילו, כל מה שאנחנו מדברים אמור לבוא מתוך מקום שכאילו אתה אפילו לא מתאמץ לחשוב ככה. אתה כאילו שאם אתה מתחיל... שזה כאילו, זה אפילו לא אוטומט, זה כאילו שבאפס אחוז מאמץ. כן, זה כאילו, זה קודם כל זה ככה, ועכשיו בוא נראה מה רוצים לעשות. כאילו שאתה תצטרך להתאמץ לאהוב, תצטרך להתאמץ לשנוא, אבל הדיפולט הוא אני לא אוהב ולא שונא. עכשיו, הרעיון הוא שכדי להגיע לשחרור המוחלט... רגע, כדי להגיע לשחרור המוחלט, בשביל זה צריך לפרק את השכל לגמרי. כאילו יש שכל שהוא מוקש, אני צריך לפרק אותו לגמרי. לא, אתה לא אומר שזה רגש אצלו. יש רגש, יש רגש שהוא מוקש, רגש למוקש, וצריך לפרק את המוקש של הרגש. עכשיו, איך מפרקים את הרגש? עם שכל, אבל צריך המון, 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 המון שכל לפרק את הרגש, עד כדי כך שכל הרגשות שלך מתפרקים לגמרי, ואז אתה חופשי לגמרי. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים זה ש... עכשיו, בשביל זה, זה המון עבודה, המון מאמץ. זה יש שני צדדים, יש את הצד של האמת, ויש את הצד של האמונה. זה או אמת, או אמונה. או שאתה מאמין בזה, או שזה באמת ככה. עכשיו, כדי להגיע למצב שאתה באמת ככה, צריך להתאמץ מאוד קשה. צריך לפרק את כל האמונות, הכל, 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 הכל. עכשיו, אנשים לא מצליחים להבין, עזוב, מקום, זמן, אני, לא אני, זה, עזוב, זה דברים מורכבים מדי, עזוב, זה מורכב. מורכב. זה גם לא בוער בהם. מה? זה לא בוער בהם. כן, הם אפילו לא מבינים. זה הדבר שיותר חשוב מכל דבר אחר, זה הדבר שיותר חשוב מכל דבר אחר, זה שפעם אחת תבין מה זה שולחן. אתה אומר, מה זה מה זה שולחן? שולחן, אני מבין, שולחן, מה אני צריך להבין מה זה שולחן? מה מפריע לי, זה שמעניין. מה? בסדר, יש שני צדדים. אבל אם היה לך שכל, אז הדבר הכי שמפריע לך זה מה זה שולחן. בגלל שאין לבן אדם שכל, אז הדבר האחרון שמפריע לו, אז הדבר האחרון שמפריע לו זה מה שבאמת צריך להפריע לו. אם כבר משהו מפריע לך, זה אמור להיות זה שיש לך רצון. עכשיו, אף אחד לא מפריע לו שיש לו רצון. מפריע לו שזה לא כרצונו, ושזה לא כרצונו. מפריע לי שהיא בגדה בי, מפריע לי שהוא גנב לי. אמור להפריע לך שיש לך בכלל רצון. זה מה שאמור לך, מה אכפת לכם גלגול לך או לא? מה זה לך? תבדוק למה בכלל אני לא רוצה את זה, זה הבסיס. זה השורש. מפריע לי שאני לא יהיה חולה, מפריע לי זה. מה זה אכפת לך אם אתה חולה או בריא? תבדוק למה אני לא רוצה את זה, זה השורש. עכשיו, אבל אנשים לא מבינים את זה, ואז אתה מתחיל לחקור רצון או רצון, מסתמכים. ואז אני נותן לבן אדם פתרון פשוט, אני אומר לו, טוב, מה אתה רוצה? אני רוצה פתרון קל? יאללה, קח פתרון קל. אז מה שאני עושה, אני לוקח את ההבנה של הלא יודע, של הלא יודע, מכניס אותה לתוך שכל, אומר לך, אין בעיה, אתה לא רוצה לחשוב, אתה לא מסוגל לחשוב בלי שכל, לא מסוגל לשחרר לגמרי. אין בעיה, בוא בשכל שלך, תחשוב שזה גם טוב,
וגם רע וגם אחד. כאילו לוקח את כל הדברים שאמורים לבוא מעצמם, ומכניס לך אותם לתוך שכל, ואז מה בן אדם עושה? מתחיל להאמין בזה, שזה לא בהכרח רע. כי זה יכול להיות מזה, אם אתה כבר מאמין במשהו, אולי עדיף שתאמין בזה, למה אולי? כי אולי זה יותר גרוע. כי אם תאמין בזה, תיתקע בזה עם אמונה, ואם לא תאמין בזה, אלא תאמין בהיפוך, אולי זה כל כך יברך אותך שתתחיל להבין את זה. אבל אתה יכול למשוך. נכון, אבל לפעמים אם אתה מאמין במשהו אמיתי, אם אתה מאמין שיש לך כסף, אתה לא תלך לעבוד. אף פעם לא יהיה לך, כי אתה מאמין שיש לך. וזה גם אף פעם לא יהיה שבאמת יהיה לך, כי אתה רק מאמין שיש לך. זאת אומרת שיכול להיות שאם הייתי גורם להגיד לבן אדם את ההיפוך בכלל, זה גורם לו כל כך הרבה לסבול שבסוף הוא מבין שזה בסדר. לא בכלל היפוך. אולי אם אתה מאמין, כי רבי נחמן פעם אמר, עדיף להאמין בדבר אמיתי. הוא אומר, אם כבר אתה מאמין, הוא אמר ככה, הוא אמר, עדיף להאמין להכל ולהאמין גם לדבר אמיתי מאשר לא להאמין בכלל. עכשיו, מה זאת אומרת? הוא אומר, כאילו, עדיף שאם אתה כבר מאמין, אז לפחות תאמין לי. אם אתה כבר מאמין לזה פירוש, לפחות תאמין לפירוש הנכון. עכשיו, אבל הבעיה היא שכשאתה מאמין, אז מתפקשש לך, ואתה לא בזה, עכשיו... לא, ובגלל שכבר אתה מאמין לדבר נכון, חלקית, כי מבחינתך זה תמיד יהיה חלקית, אז כבר פחות רע לך. אז פחות רע לך, אז אתה פחות סובל, אז אתה פחות מחפש את האמת. נכון, יש בזה... עכשיו מה שאני מנסה לומר, זה כמו שרבי נחמן, כן, יש לו כל דבר צדדים, זה כמו שרבי נחמן בספר ליקוטי מוהר"ן דיבר דברים מאוד עמוקים, אבל אחרי הרבה שנים שהוא דיבר דברים עמוקים, הוא אמר לתלמידים שלו, תראו, אתם לא מבינים אותי, לא יוצא מזה כלום, אולי אני אתחיל לספר לכם סיפורים. מה אני מתחיל לספר סיפורים? מה זה אנשים אמרו, או, תראה, הוא מתחיל לספר סיפורים, איזה נחמד הוא נהיה, זה נכון שאתה מבין את הסיפור, אבל זה הרבה יותר רחוק ממה שאתה צריך להגיע בסוף. זה כאילו, אין בעיה. זה כמו נגיד שאומרים, אין בעיה. הם לא מצליחים במבחן, בוא נוריד את הרמה של המבחן. אומר, תראה איזה יופי, איזה מורה נחמד, איך אני פתאום מבין את הלימודים, איך אני מבין את המורה. אני אפילו מקבל מהם במבחן. אבל הוא הוריד לך את הרמה של המבחן. אתה עכשיו עוד יותר התרחקת מהדוקטורט. לדעתי הוא לא הוריד את הרמה של המבחן שלנו. מדבר על העיקרון, עזוב, שכח סיפור, מדבר על העיקרון. אני אומר שלפעמים, אם אתה נכנס להרצאה והבנת 2%, זה עדיף לך מאשר אם נכנסת להרצאה והבנת 80%. כי איפה שהבנת 2%, זה אומר ש-98% אתה עוד יכול להתקדם. איפה שהבנת 80%, זה אומר שאתה לא יכול להתקדם, יכול להתקדם עוד 20%. אבל אנשים, יש להם שכל הפוך, אומר, או, תראה, עכשיו המרצה נהיה יותר... אומר, זה לא מבינים אותו בכלל. זה, אני מבין אותו, והוא נחמד, והוא מחייך אליי, אבל אתה לא מבין שהוא, כי אם הוא כל כך דומה לך, אז הוא ישאיר אותך איך שאתה. אתה רוצה לשנות את עצמך, חפש קונטרסט. עכשיו, אני אומר, לא, לא יכול להתאמץ. מה שבאתי לומר שיש צדדים לפה ולפה, אבל התכלית הסופית זה שכל מה שאנחנו מסבירים פה יבוא לא בגלל שזה נראה הגיוני, אלא מתוך זה שלא יהיה לך היגיון. זה בדיוק ההפך של זה. שכל ההבנה, זה גם טוב, זה גם רע, זה לא מעניין, זה הכל קשקוש בכלל. מה אכפת לך מה השכל אומר? כאילו יש בכלל מחוץ לזה. כי אם אתה תהיה מספיק, בן אדם יהיה מספיק אובייקטיבי עם עצמו, הוא לא ידע כלום. זה הרבה יותר טוב מאשר רגע. זה טוב, זה לא טוב, זה אולי טוב, זה לא אולי טוב, זה רע. כל הזמן אני צריך לחשוב. זה המון מאמץ. אבל אם אתה אמיתי עם עצמך, כן, זה ככה, לא ככה. רגע, אבל זה גם אחד. לא, אבל זה רגע, אבל זה לא רק אחד. אבל זה גם נפרדות, לא, אבל זה גם אחדות. אבל זה רגע, אבל נכון, אבל רגע, אני גם רוצה את זה, אבל אני גם לא רוצה את זה, אני כן רוצה את זה, אבל אני רוצה לחלקי. רגע, ואיך בסוף אני אחליט, ולפי מה אני אחיה, וכל הזמן סיבוכים. אתה רוצה לצאת מזה? אין בעיה, לך עד הסוף, לא תדע שום דבר ולא תדע לך שום שאלה. עזוב, אין לי כוח לדעת עד הסוף. אוקיי, אז בוא ניתן לך איזה פתרון ביניים. אבל אני בא להגיד שבסוף, לכן מה שאני מסביר, זה הדבר שהכי קשה להבין אותו. למה הכי קשה להבין אותו? כי להבין אותו זה בעצם פשע. כל הדברים בעולם, לא משנה מה צריך להבין, אבל עוד אפשר להבין. מה שאני מנסה להסביר, זה הדבר היחיד שאם הבנת אותו, אז לא הבנת אותו. כי זה לא שאתה מבין משהו, זה לא, עכשיו הבנתי ש... כאילו, אם הבנת ש, אז לא הבנת מה דיברו איתך בכלל. זה אמור לבוא מתוך
ועכשיו לא הבנתי שום דבר. כל כך לא הבנתי שנגמר לי שאלות. זה בדיוק הפוך בכלל. אבל לכן זה אני פה שלא הבנתי כלום, אז זה יותר טוב מאשר הצעתי והבנתי משהו. אם אתה יוצא מפה ויש פחות דברים שאתה מבין, התקדמת. אני כל פעם זה ואני פחות מבין דברים. נכון. אם אתה פחות מבין שזה טוב ופחות מבין שזה רע, מסקנה, הגעת לשווה. אני אסביר את זה עוד פעם, אני אחזור פה. מה שאני מסביר פה זה הדבר הכי קשה להבנה בעולם. למה הוא הכי קשה? כי אי אפשר להבין אותו. לא בסיסמה, כמודל. אם הבנת אותו, הבנתי אותו. מסקנה, אני לא בסך הכל. אני רוצה שכל התובנות האלה יבואו מתוך המקום שאני לא מבין כלום. אני לא מבין כלום, נקודה. עכשיו, אתה רוצה תשובה? אני אתן לך הסברים. אבל אני לא מבין כלום בכלל. כלום, כלום לא מבין. לא יודע, לא מבין, לא יודע שום דבר בשום נושא. אין לי לא שאלה, לא תשובה, יש לי שאלה, יש לי תשובה. אני לא יודע שום דבר בשום נושא, בשום הקשר, בשום... לא יודע שום דבר בשום עניין. עכשיו, אבל זה... עכשיו, איך נביא בן אדם לא לדעת שום דבר? תבין, זה כאילו הרבה יותר... עכשיו, וזה לנסות להגיע באמצעות הבנה. טוב, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה, תבין את זה. בסוף אתה צריך... בסוף אתה צריך להתהפך. לא הבנתי שום דבר בכלל בסוף. למרות שבסופו של דבר, מי שמתחיל להבין את מה שאני מסביר, הוא מהר מאוד מתחיל לא להבין שום דבר. כי אם אתה מתחיל להבין ככה, אתה בסוף זה... אתה אומר, רגע, לא מבין את זה. מה אני מבין? לא הבנתי בכלל מה אני מבין. אוקיי? ואז סימן טוב. זה יותר טוב בעיני. נכון, נכון. אז אתה לא חושב שאתה איזה חכם. אבל אם אתה לא מבין, ועדיין אתה חושב שאתה מבין משהו, אתה גם סובל. אתה אומר, לא מבין, לא מבין, רע לי. למה רע לך? כי אני עדיין מבין שאתה לא אמור לא להבין. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני רוצה להבין. אז אתה עדיין מבין משהו. בכל מקרה, נחזור פה ונסכם. מה שאני מסביר, זה לא אמור לבוא מתוך הבנה. זה אמור לבוא מתוך חוסר הבנה מלאה. כאילו, אתה צריך להגיע למצב שאתה לא מבין, 100% לא מבין. אם אתה מבין עדיין משהו, בעיה קשה. זה אומר שאין לך שכל עד הסוף. כי אם אתה מבין, זה אומר שאתה לא מבין את ההיפוך, זה אומר שאין לך שכל. אבל עכשיו, ומי שינסה להבין כל דבר עד הסוף, הוא בסוף יהיה לו שני בומים כאלה בראש, הוא אומר, אני עכשיו מבין עד הסוף. זה טוב שיבגד בי או לא טוב. טוב או לא טוב, מבין, עד הסוף מבין, לא מעניין אותי כלום, אני רוצה עד הסוף להבין את זה. בסוף, אתה מבין 100% שזה טוב, 100% שזה רע, מסקנה, לא מבין כלום. כי אם אתה מבין שזה טוב, מבין שזה רע, מבין כל מיני תובנות. אני אומר, לא, אני לא רוצה תובנות חלקיות, אני רוצה עד הסוף להבין, מוחלט, סגור בכל הצדדים, וואלה, לא יודע שום דבר. תבין? אבל אתה באמת לא יודע, לא שאתה יודע שזה טוב ואתה יודע שזה רע. כי כל מה שאני מסביר פה זה הכל בשכל. תחשוב מה ההיפוך, תחשוב זה לא זה. אבל המטרה בסוף זה להביא אותך למצב שזה יבוא מתוך זה שלא הבנת. שלא יהיה לך רע, לא בגלל שהבנת שזה טוב והבנת שזה רע. בגלל שלא הבנת שיש בעיה בכלל. לא שאתה אומר, אוקיי, הבנתי ש... לא, לא. לא, אפילו לא הבנתי שיש, לא הבנתי את הבעיה בכלל. כת, כאילו... לא הבנתי כלום. כאילו, לא הבנתי, לא הבנתי מה הבעיה, לא מבין מה הבעיה, כאילו לא... לא מבין מה הבעיה. כן, לא הבנתי אפילו את הבעיה. זה כמו נגיד עכשיו, נגיד לדוגמה, שאבא שלך שם צועק על הילד. עכשיו, אני נתתי לך הבנה, וואלה, הבנתי. עכשיו אני יכול לחשוב ככה, יכול לחשוב ככה, הבנתי, איזה תובנה הבנת, הבאת לי. אני רוצה שתגיע למצב שכשאבא שלך יצעק על הילד, אתה אפילו לא תבין מה הבעיה בזה בכלל. לא שאתה עכשיו, תראה, אתה יודע, נכון, יש בזה יתרונות, יש בזה חסרונות. סקאץ, זה לא מעניין בכלל יתרונות חסרונות. עזוב, מה אכפת לך מה היתרונות? מה אכפת לך מה היתרונות? מה אכפת לך מה חסרונות? מה אכפת לך? מבחינתך שהיא רק חסרונות, מבחינתך שהיא רק יתרונות. מה זה בעיה שלך בכלל? תבדוק מי אתה בכלל.